אוקיי, אז השיחה הזאת מדבר, בהתחלת הפרשה, בפרשת ויקהל, מדובר על זה מה שמשה רבינו ציווה את בני ישראל על עשיית המשכן. מקודם לכן בפרשת תרומה, תצווה, כי תישא, דיברו על הציווי בכלל שהם מסרו למשה רבינו. הבורא אמר למשה רבינו מה הוא צריך לעשות במשכן, ועכשיו בויקהל מדבר על מה שמשה רבינו מסר את הציווי הזה לבני ישראל. ויקהל משה את כל דעת בני ישראל, והוא אמר להם את כל הציווי של המשכן. אבל לפני כן הוא מתחיל עם מצוות שבת. מכניס כמה פסוקים על שבת ואחר כך נכנס לעניין המשכן. בעצם בפרשת כי תישא עושה אותו דבר. בפרשת כי תישא כבר אמר, וידבר השם על משה לאמור, ראה קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, ושם מדבר סיכום על כל מה שדיבר מקודם לכן על כל הכלים, ואחר כך הוא אומר, ויאמר השם על משה לאמור, ואתה דבר בני ישראל לאמור, אך את שבתותיי תשמרו, כי עשו ביני וביניכם. ובמקום ההוא, אז רש"י מסביר שהאח בא להגיד, כשיש אח ורק, זה נקרא בלשון הגמרא מיעוט. שאח, זאת אומרת שכל עבודת המשכן, וגם כן לעתיד, כשיעבוד בבית המקדש, זה לא דוחה שבת. אך את שבתותיי תשמרו. אתם עסוקים במשכן, אך את שבתותיי תשמרו. בדוגמה כזאת גם כן, בהתחלת פרשתנו, שבגלל זה רש"י אומר, הקדים הציווי על שבת לפני מלאכת המשכן, גם כן בא להגיד אותו דבר, שאנחנו צריכים לתת קדימה לעניין של איסור מלאכה בשבת, שאסור לעשות את המלאכה במשכן בשבת. זאת אומרת, בניית המשכן וגם כן בניית בית המקדש, אסור לעשות את זה בשבת. אז עכשיו נדבר קצת על מה שרש"י לא מסביר כאן בפסוקים האלה. והרבי אומר כלל, שאנחנו רואים שרש"י מכוון את כל דבריו, הוא אמר לפשוטו של מקרא, בפרקי אבות אנחנו אומרים, מי זה מתחיל ללמוד חומש, זהו עניין של בין 5 מתחיל ללמוד חומש, אבל עיקר הוא זה פשוטו של מקרא. והוא רק מסביר דבר שצריך להסביר בשביל ילד שרק מתחיל ללמוד. והוא מסביר דברים שקשה לו. אם זה לא קשה לו, אז הוא לא מסביר. אם יש מקומות בחומש שרש"י לא מסביר איזשהו דבר, זהו בגלל שזה לא דבר שרש"י חושב זה יהיה קשה לבן אדם, לילד שמתחיל ללמוד חומש. אז עכשיו נתחיל בהתחלת השיחה. כבר דובר כמה פעמים, שדרכי של רש"י בפירוש על התורה לפרש כל דבר הקשה בפשוטו של מקרא. ובמוקים שמסררס איזה קושי ופשס הבנוסם של הכסובים. ואין רש"י מפרשו מישבם, הרי זה גופה היכוחה של רש"י אין זה קושי כלל, ולכן אין צורך להעיר עליה לפרשו, העניין מובן ומספרש מעצמו. איך אנחנו יודעים? אולי נגיד שבאמת הרש"י לא הסביר את זה, לא בגלל שהדבר מובן בפשוטו של מקרא, או בגלל סיבות אחרות. אז אנחנו יודעים שיש מקרים נדירים בחומש שרש"י אומר, לא ידעתי. הוא אומר, לא יודע איך להסביר את הפירוש בפסוק כאן. והדבר שמקשים, יש על הפסוקים האלו, אפילו על מה שרש"י אמר, לא ידעתי, יש פירושים. יש מדרש, יש גמרא, יש עוד כמה פירושים מפרשים. אז למה רש"י אומר לא ידעתי? הוא לא ידע מהגמרא, לא ידע מהמדרש. אלא למה הוא אומר לא ידעתי? בגלל שלא מובן הדבר בפשוטו של מקרא. מה שהגמרא אומרת, מה שהמדרש אומרת, זה עניין של הלכה או איזשהו דרוש, איזשהו עניין של דרשה, אבל בפשטות הכתובים זה לא מוסבר. אז בגלל זה הוא אומר לא ידעתי. אז מזה שאנחנו רואים שיש מקומות נדירים,
שהרש"י אומר לא ידעתי, אז זאת אומרת, כל מקומות האלו שרש"י לא פירש שום דבר, אף על פי שלנו יש לנו קושיה, זה לא בגלל שלא היה מובן לו, אלא בגלל שהוא שמח כבר שהעניין הזה לא קשה בגלל איזושהי סיבה. לפעמים זה לא קשה, הרבי אומר בשיחות אחרות, מיוסד על דברים שהרש"י כבר הסביר במקום אחר לפני כן, או הוא סתם חושב שלפשוטו של מקרא זה לא דבר קשה. אז מיוסד על זה הרבי ישאל כמה שאלות כאן בהתחלה של הפרשה שלנו, וישאל למה בכלל רש"י לא מתעסק עם השאלות האלו. למה אין לרש"י איזשהו פירוש להסביר את השאלות האלו. אז הוא אומר, על פי זה צריך להבין טעם של רש"י במה שאין מאיר ביישובים של קושיות פשוטות, לכאורה, המסעירס בלימוד הפסוקים הראשונים בפרשתנו. בתחילת הסדר נאמר, ויקהל מוישה גוימר, כתוב, ויקהל מוישה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, 6 ימים, והוא אומר להם את הציווי של שבת, ואחר כך אומר עוד הפעם, ויאמר מוישה על כל עדת בני ישראל, לאמר, זה הדבר שציווה השם לאמר, ונדבר אליהם אודות בניית המשכן. ויאמר עליהם, ויקהל מוישה גוימר, ויאמר עליהם, אלה הדברים שציווה השם לעשות אותם, 6 ימים תעשה מלאכה, ויום השביעי גוימר, הציווי על שמירת שבת. ותקף לאחרי זה, נאמר ציווי מלאכת המשכן, מקדים עוד הפעם, ויאמר מוישה גוימר, זה הדבר שציווה השם לאמר, קחו מאיתכם תרומה גוימר. והיינו ששניהם הם א', אמירה בייס על כל עדת בני ישראל. אז מכיוון ששתיהם זה עניין, שמה שמוישה רבינו דיבר על כל עדת בני ישראל, הוא אמר את זה לכולם, למה צריך להגיד פעמיים את זה? וצריך להבין, א', לא מחילק הציוויים לבייס אמירס נפרדס, ולא יכללם באמירה אחת, ויקהל מוישה גוימר, ויאמר עליהם אלה הדברים גוימר, 6 יום גוימר, ומיד אחר כך, בלי הקדמה עוד פעם, ויאמר מוישה על כל עדת בני ישראל, לא צריך להגיד עוד פעם ויאמר מוישה. 2 פסוקים לפני כן הוא כבר אמר ויאמר מוישה. תמשיך הלאה ותגיד, קחו מאיתכם גוימר. למה עוד הפעם הוא צריך לחזור? זה אותו אמירה, זה על כל עדת בני ישראל, זה לא משהו מיוחד. כאן הוא דיבר לבצלאל שבנה את המשכן. לא, שתיהם כתוב בפסוק, ששתיהם זה היה על כל עדת בני ישראל. שתיהם זה היה באופן של אמירה. אז למה הוא מחלק את זה? הוא אומר פעמיים אמירה. 2 פסוקים לפני כן, ואחר כך עוד 2 פסוקים אחרי כן, בפסוק ג' בפרשה הוא אומר עוד פעם ויאמר. ובפרט, בפירוש רש"י על הפסוק 6 ימים, הקדים להם אזהרס איסור מלאכה בשבס, מה שהזכרנו מקודם, שהרש"י מסביר למה הוא מכניס כאן, בתוך כל הסיפור הזה, הוא מקדים את כל העניין של שבת, לציווי מלאכת המשכן, לא אמר שאין דויחס השבס. והיינו שהציווי על שמירת שבת כאן, אין אלא הקדמה לעיקר ציווי מלאכת המשכן. פרט בדיני מלאכת המשכן. העיקר מה הסיפור של הפרשה. העיקר מה הסיפור של התחלת פרשתנו. הוא רוצה לספר לנו את הציווי שמשה רבינו הביא לבני ישראל על בניית המשכן. אלא כאילו מאמר המוסגר הוא אומר, הוא מכניס, תדע לך שצריכים לשמור שבת. כשבונים את המשכן, 6 יום תעשה מלאכה, וביום השביעי שבס להשם אלוקיך. זהו, ביום השביעי קודש להשם שבסים. תדע שזה לא דוחה את השבת. אבל זהו כאילו פרט בכל הסיפור הזה שהוא רוצה להגיד לנו על מלאכת המשכן. ועל פי זה קשה יסר, למה באו בבייס אמירס נפרדס. אם זה סתם היה 2 סיפורים או 2 עניינים נפרדים, דבר אחד משה רבינו ציווה לנו על שבת, דבר שני הוא ציווה לנו על מלאכת המשכן, אז אולי יש להסביר למה כתוב עוד הפעם ויאמר. אבל רש"י מסביר שכל הסיבה שהוא מכניס את זה כאן, זה כדי להזהיר לנו ולהגיד, אל תחשבו שכשאתם בונים את המשכן,
יש איזשהו היתר לעשות את זה בשבת. אז הוא אומר, ששת יום תעשה מלאכה, ואחר כך הוא נכנס בתוך כל סיפור של בניית המשכן. אז אם כן, עוד פעם, למה אתה מחלק את זה לשתי דברים? למה אתה אומר פעם אחת ויאמר השם, ויאמר מוישה, ועוד פעם ויאמר מוישה על כל עדת בני ישראל, כאילו שזה שתי דברים נפרדים. זו שאלה ראשונה. בייס, מה הודיעו כל לשון בציווי על איסור מלאכה בשבס, אלו הדברים גויים אשר ציווה השם, לעשות איסם. והוא ממשיך, ששת ימים תעשה מלאכה וכו'. לכאורה תיבס לעשות איסם מיוסרס הם. והבה לי לכסף על לכתוב אשר ציווה השם בלי המילה לעשות. ששת ימים גויים. אוי אשר ציווה השם לאמר ששת ימים גויים, כי ברוב המקומות וכבציווי מלאכת המשכן הבא תקף לאחר זה. כשמסתכלים בכל התורה בדרך כלל, הוא לא אומר אשר ציווה השם לעשות את זה ואת זה, רק אומר שציווה השם, אוי ציווה השם לאמר. למה כאן כתוב אשר ציווה השם לעשות? מה השפה של המילה לעשות? איזה סוג עשייה מדובר כאן? וגם הוא יוסיף, אדרבה, זה לא עניין של עשייה, זה העניין מה שלא צריכים לעשות. ג' הציווי על שמירת שבת כאן, אין על פעולה חיובית, ציווי דקום ועשה, כי אם ציווי למנוע את עצמם מעשייה, שלילת עשייה. ואם כן, לא רק שתיבס אלו מיוסרס אין, אלא דלושן עשייה אין המעשים לזה, ובפרט כשנאמר בסמיכות לציווי מלאכת המשכן, שהוא ציווי לפעולה חיובית, קחום איתכם תרומה גוימר, או כלפי אליי זה לשון הגמרא, זה היה צריך להיות בדיוק ההפך. אם אתה כבר רוצה להשתמש במילה לעשות, תשתמש את זה בעשיית המשכן, שם יש איזושהי פעולה של עשייה, שם עושים דבר. אבל שבת זה עניין בדיוק ההפך, מה שלא עושים. זה עניין של מניעה מעשייה. ושם לא כוסף זה לעשות. אז למה כתוב בשבס אשר ציווה השם לעשות עם כל העניין הזה, זה מה שלא עושים בשבת. ואם כבר רוצים לכתוב לעשות, צריכים לכתוב את זה במלאכת המשכן שבא מיד לאחר זה, ושם לא כתוב לעשות. אז למה בשבת כן אומרים לעשות? כאן באותו הפסוקים שמדבר על זה. דלת. עוד שאלה רביעית, על פי רש"י שהוא וליל, שעיקר הכוונה באזהרת שבס כאן. אינו להזר על כלולס עניין שמירת שבס. כבר הרבה פעמים עד כאן היה לנו הציווי בתורה, מתחיל מאסרס הדיברס, התחיל העניין של הציווי על שמירת שבת. אז אם כן, למה כתוב כאן הציווי הזה של שמירת שבת? ובדוגמה לזה גם כן היה לנו בפרשת כי סיסא, כמו שהזכרתי מקודם, זה בא במיוחד, לא סתם להגיד לנו שאסור לעשות עבודה בשבת, אלא במיוחד בהמשך למלאכת המשכן. תדע לך שאפילו מלאכת המשכן אינו דוחה שבת. כי אם הוא לא ידיע פרט להזיר למלאכת המשכן, אינו דוחה איסור מלאכה בשבת. אז אם כן, מה העיקר ומה הטפל? העיקר כאן זה מלאכת המשכן, אבל צריכים להגיד תנאי במלאכת המשכן. יש תנאי כזה שאף על פי שאתה עושה דבר כל כך חשוב כמלאכה של בניית המשכן, זה לא דוחה שבת. אז דבר ראשון צריך להגיד את העיקר. כל דבר, אם יש הדבר ויש התנאי. אומרים את הדבר, ואחר כך אומרים את התנאי שיש בדבר. יש איזשהו אופנים איך שצריכים לעשות את זה. תביא לי זה מהחנות, אבל אל תלך ותיקח את זה מהחנות הזה. לא אומרים את מה שלא עושים, ואחר כך תגיד לי מה שאתה רוצה שאני אעשה. אז אם כן, גם כן אותו דבר כאן. הווה לילת הבויסם תחילה על מלאכת המשכן, ואחר כך יוסף הפרט יצב על השבס לא אומר שאין דוחה השבס. וזה כמו שאמרנו, זה היה גם כן בפרשת כי סיסא. בפרשת כי סיסא ככה זה היה כתוב. בפרשת כי סיסא אמר, זה כל מה שתדבר על בצלאל ועל אורי, ותגיד להם איך הם יבנו את המשכן, אך
את שבסויסי תשמרו. אחר כך הוא מוסיף, תדע לך, צריכים לשמור שבת, צריכים לעשות את זה באופן כזה שזה לא יחלל שבת. אז אותו דבר כאן, הוא היה צריך להתחיל למלאכת המשכן, ורק אחר כך להגיד, 6 ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי, קודש להשם שבס, שבוס. שאלה חמישית, ואחר כך ניכנס לביור. הרב מאוד אוהב להגיד שופינג ליסט של שאלות. היה התוועדות פעם אחת שהרב אמר לזלמן יפי מאנגליה, אמר, איזה מספר שאלה אנחנו אוחזים עכשיו? כשהוא אמר לו, אז אמר, אוקיי, נגיד עוד כמה שאלות, והיה איזשהו, לא יודע, 12, 15 שאלות על רש"י אחת. אצלנו זה קצת, רק 5 שאלות. היי, יסייד מזו, הרי זה היפך הסדר ששמה מוישה ציוויים אלו מפי הקדוש ברוך הוא. בתחילה היה ציווי המלאכת המשכן, ובהמשך לזה ההזהרה שאיסור מלאכת שבס, מלאכה בשבס, אינה נדחה מפני מלאכת המשכן, כמו שכתוב, אחת שבסויסי תשמרו, זאת אומרת בפרשת כסיסה. בפרשת כסיסה זהו המשך לתרומה ותצווה, שמדבר על הציווי של הבורא אל מוישה רבינו. ושמה, כשהשם דיבר על מוישה רבינו, הוא אמר לו, בסדר, דבר אמר לו, תרום ותצווה כסיסה, כל מלאכת המשכן, ולבסוף אמר לו, אחת שבסויסי תשמרו. וכפירש רש"י על יקל בעיניך לדחוס השבס מפני עושה מלאכה מלאכת המשכן, ואף על פי שתהיו רדופים בזריזים בזריזוס המלאכה, שבס אל תדחה מפניה, כי כל אחים ורקים מיעוטים למעט שבס ממלאכת המשכן. אז שם רואים איפה שהתחילו את כל הציווי הזה על המשכן, אז ככה באמת הבורא אמר לו. כשהבורא ציווה את משה רבינו על העניין הזה של מלאכת המשכן, דבר ראשון אמר את מלאכת המשכן, ורק אחר כך אמר לו, אבל אל תעשה את זה בשבת. אז למה כאן כשמשה רבינו ציווה את זה לבני ישראל, הוא היפך את זה. הוא אמר דבר ראשון, 6 ימים תעשה מלאכה, ויום השביעי קודש להשם, שבס שבוס להשם. ואחר כך הוא אומר לו את מלאכת המשכן. בייס, ואביר בזה, בשעס הציווי מלאכת המשכן, כשחזר מוישה וציווה על אסרס השבס, עכשיו שמוישה רבינו אמר את זה, לא איך שסיפרו, איך שהבורא אמר למוישה, לא אמר שאינו דוחס השבס, הנה אם יויס שנאמר לו אתה ציווה מיוחד על זה בפרשת כסיסה, אז אמרו לו את זה אודות מלאכת המשכן שהשבס זה לא דבר שנדחה מפני בניין המשכן, מכל מקום, כשמוסר הזהרה לבני ישראל, אמר להם הציווי הראשון והעיקרי בזה, הזהרת שבס שבעשרת הדיברוס, ודייק והדגיש שהוא ציווי שנאמר להם בעשרת הדיברוס, בכדי לנמק, להסביר למה לא נדחה איסור מלאכת שבת למלאכת המשכן. נכון, כשאמרו למשה רבינו לעשות את המשכן, אז דבר ראשון אמרו לו את הציווי על מלאכת המשכן, ואחר כך אמרו לו את הציווי על שבת בפרשת כסיסה. אבל למה באמת בניית המשכן אינו דוחה שבת? בגלל שהחשוב מבין שניהם זה מצוות שבת. ושבת זהו דבר שנאמר להם בעשרת הדיברוס. ובגלל זה, מי חשוב יותר ממי? שמירת שבת יותר חשוב אפילו מבניית המשכן. עם כל החשיבות של בניית המשכן. ובגלל זה, בגלל החשיבות ששבת זה חלק מעשרת הדיברות, זהו למה שמשה רבינו שם את זה בהתחלה, כשדיבר לעם ישראל, בגלל שעל ידי זה, הוא הבליט את העניין הזה, החשיבות של שבת, שבגלל זה אינו נדחה בפני בניית המשכן. הציוויים שנאמרו בעשרת הדיברוס חשיבות מיוחדת להם. א',
דבר אחד, מה שזה חשוב יותר מכל הציוויים האחרים, בעשרת הדיברוס כתוב וידבר אלוקים את כל הדברים האלו. ופירש רש"י שאמר הקדוש ברוך הוא עשרת הדיברוס בדיבור אחד. ולפי זה נמצא שכל עשרת הדיברוס, ולא רק בייס דיברוס ראשונס, שמעו בני ישראל מפי הקדוש ברוך הוא. כל המצוות האחרות, אז השם אמר אצל מוישה רבינו, מוישה מסר את זה אחר כך לבני ישראל. כאן, כשזה בא, כל עשרת הדיברות, כולל שבת, שמעו את זה הכל מפי השם. בייס, כתוב שעם ישראל לא יכולים לסבול את זה, ולא יכולו להבין את זה, כשהבורא אמר את כולם ביחד, אז בגלל זה הוא חזר על 8 דיברות האחרונים. בייס, גם כאשר חזר הוא פירש כל דיבור ודיבור בפני עצמו, הנה אם יויס שאז לא ישמעו בפי הגבורה, אלא אנוכי ולא יהיה לך, ושאר הדיברס היה מוישה מדבר ומשמיע לישראל, מכל מקום יש גם בחזרה הזו של מוישה מעלה וחשיבות מיוחדת לגבי שאר ציווי התורה ששמעו בפי מוישה, כולל הציוויים בפרשת כי תישא. זאת אומרת, כל 603 ציוויים שלא חלק מהתרי"ג, שלא חלק מעשרת הדיברוס, הם לא באותו רמה של עשרת הדיברוס. כי הרי זה פירוש הדיבור ששמעו מפי הקדוש ברוך הוא בדיבור אחד. כשמוישה רבינו חזר וביאר והסביר מה שהם לא יכלו לסבול לשמוע את 8 דיברות האחרונות של עשרת הדיברוס, אז הוא רק ביאר והביא במוחם מה שהם כבר שמעו מקודם. בניגוד לכל שאר 603 מצוות, שזה בכלל לא שמעו מפי הבורא. זה רק שמעו את זה מפי מוישה. מה שאין כי כשמעו איך שמוישה חזר על העניין של הדיברות האחרות, אבל הוא חזר על דברים שהם כבר שמעו מהבורא. זהו מעלה שנית. ג' עשרת הדיברוס נאמרו בקול גדול וראו את הכל. זה היה נס גדול מאוד, שהיו יכולים לראות את הכל איך שהבורא דיבר. ד' על כל דיבור אנו הנחנו. כל אחד מעשרת הדיברוס, כשהבורא אמר אנוכי השם אלוקיך, אמרו הן, וכן, כן, כן, 10 פעמים אמרו כן. ועוד פעם, זה לא היה בשאר המצוות. עשרת הדיברוס נאמרו במימד כל ישראל יחד. ומזה שעניין, אז וכל שאר הציוויים, כל שאר העניינים, זה לא היה כולם ביחד, זה היה בנפרד. דבר ראשון היה מוישה רבינו, רש"י הסביר, מסר את זה לארון, אחר כך ארון מסר את זה לא ארון מסר את זה, מוישה רבינו אחר כך מסר את זה לארון ולבניו של ארון, ואחר כך מסר את זה לארון ובניו והזקנים, ואחר כך מסר את זה לארון, בניו וזקנים ולכל עם ישראל. כשזה בא עניין של עשרת הדיברוס, אז הוא מסר את זה לכולם בבת אחת. I think we're going to switch to English. You don't understand Hebrew, do you? So we're going to switch to English. So he says, and you're going to act as a translator for the Hebrew, yeah? ומזה שעניין מיוחד בציוויים אלו, ולכן נאמרו לכל ישראל, אנשים ונשים וכולו, כולל מוישה ואהרון והזקנים ביחד. The fact that it was said in such a type of way, in a way where everybody heard it at the same time, that shows that the Aseres Hadibros were something unique and special in a totally different way than all the other mitzvahs that they heard. Then another thing that he says that's special about Shabbos, v'oid inyan b'zeh, another point about this is, ba'tzivui al shmiras Shabbos sheba'aseres hadibros, nichlal v'nichpal gam ha'tzivui demora. We know that during the Aseres Hadibros, when Hashem told the Yidden at Har Sinai
the mitzvah of Shabbos, this wasn't the first time they heard that there was such a mitzvah. In Mora, in one of the stops that they made between Mitzrayim and Har Sinai, they were already told some mitzvahs already. One of them was Shabbos. In the Aseres Hadibros, not in Parshas Yitzrei, but in Parshas V'Schan, it says, Kasher tzivcha Hashem Elokecha. About the mitzvah of Shabbos, it says, like Hashem commanded you. What do you mean, like Hashem commanded you? Because the truth is that He already commanded us beforehand already in Mora. So what do we see about the mitzvah of Shabbos? The mitzvah of Shabbos is a very special mitzvah with all the power that he explained of the Aseres Hadibros, plus a special thing that was even told to us even before Matan Torah. And that's the reason why it takes precedence over the building of the Mishkan. That even the building of the Mishkan cannot push away, is not Doicha Shabbos. V'lechein chazer Moshe al tzivui shebaseres hadibros mekiven the noisef al etzem hachashivus shebetzivui zeh b'zeh amar lahem habiur b'pshuti shel mikra lama ein meleches hamishkan Doicha Shabbos. Why not? Af shemelechas hamishkan hu inyan ikri k'may she'amar HaKadosh Baruch Hu v'asli migdash v'shechanti b'soicham sh'aidei hamishkan tishra Shechinah b'Yisrael. The Mishkan is such a powerful thing. It's a place where the Shechinah comes down into this world. Mikol makim muvan she'i afsher shetzivui zeh shenitztavu achshav pi Moshe yidche mitzvah Shabbos. She achas me'aseres hadibros sheshamu kol echad ve'echad miYisrael m'pi HaKadosh Baruch Hu atzmoi. So as important as the Mishkan is, as important as the Beis Hamikdash is, Moshe Rabbeinu started off the mitzvah of the building of the Mishkan by reminding them, where did you hear about Shabbos? Shabbos is something that comes all the way from Har Sinai, from the Aseres Hadibros. And by saying it first, it showed that it's not just a side thing. It's not just, like we said before, a t'nai. A condition in the making of the Mishkan is a qualifier. You build the Mishkan, but make sure don't do it on Shabbos. No. Shabbos is a major thing. We heard it at Har Sinai. It's part of Aseres Hadibros. And the Mishkan is another one of the 613 mitzvahs of the Torah. So since Shabbos is so important, we heard it at Har Sinai, it's part of Aseres Hadibros with the whole interesting thing that he explains all about Aseres Hadibros. So it's understood why Shabbos is not pushed away for the Melechus HaMishkan. So this is the reason why the whole thing is necessary to say this here first. Because with this we could understand, by putting it the first thing, why Shabbos has a greater importance than the making of the Mishkan. Gimel. The davar zem shazhoras shazhora lisar malachas amalacha b'Shabbos utziv v'shashamu ba'atzma mepi HaKadosh Baruch Hu b'Aseres Hadibros mevur b'diuk haloshen asher tziva Hashem la'asei soisom. First of all, even before we get to the word la'asei, tziva Hashem, that already tells you, when did Hashem command you? In Parshas Kisisa, it doesn't say, Asher Tziva Hashem. Here, it says, Asher Tziva Hashem. So you right we think, when did Hashem command us? It reminds them about Matan Torah. Yeah, I remember that. Matan Torah was a big deal. So I understand why something that's said by Matan Torah, part of Aseres Hadibros, overpowers and overrules the making of the Mishkan. But another thing makes it even stronger. It's not just Asher Tziva Hashem, but Lasois. We asked, what's the idea of Lasois over here? So he says, B'Aseres Hadibros nitztavu loidak al isur v'shlilus melacha b'Shabbos ki im gam zochar es yom HaShabbos l'kadshoy v'hainu tzivui chiyuvi u'kepirish Rashi tnu leiv liskar tamid es yom HaShabbos. Part of the mitzvah of Shabbos is a constant remembrance of Shabbos. We need to do things to remember Shabbos.
ובנגיע לציווי זה, masim shapir halosh lasois asiyah b'choil. So again, by putting in the word lasois over here, it helps us remember even more so the power of the mitzvah of Shabbos that was told on Har Sinai. Because as soon as you tell me lasois, that tells me, oh, there's something more to Shabbos than just what I'm not supposed to do. In other words, he's not just trying to tell me, when you make the Mishkan, make sure not to violate Shabbos, not to be Mechal Shabbos. No. It's coming to remind us that the whole idea of Shabbos has the message on Har Sinai of Shabbos was both positive and negative. Kum v'asei and lo yisasei, Zocher Shem Shabbos, Tziva Hashem lasos. Shabbos is something that we do. We learned that from Har Sinai. So by using the word lasos, that also helps us remember that the mitzvah of Shabbos was something we heard at Har Sinai with Aseres Hadibros, not like the Mishkan that we didn't hear by Har Sinai. So now we're going to go back to the first question we had in the Sikha. The first question we had is, why do we divide this into two separate things? We start saying, Vayakil Moshe called us Bnei Yisrael, Vayomer Aleim, and he said to them about Shabbos. Then again, when he says about the Mishkan, he says, Vayomer Moshe called us Bnei Yisrael, Leimer Zeh Adavar Shetziv Hashem. Why does he have to divide it into two? V'lechein nechlaku atzivuyim al Aseres Shabbos, v'amaleches ha-Mishkan bebeis Amirah nefradis. Beis Pamim Vayomer, it says, Mi'acher shebeis tzivuyim elu, that's why it says it in two separate times Vayomer, because there are two different types of mitzvahs. Hatzivuyim al Aseres Shabbos hu chazarosai shal Moshe al dibur sheshamu kulam yachad pi HaKadosh Baruch Hu. You all heard this together on Har Sinai. And Moshe is just reminding you, just repeating something that all of you heard on Har Sinai. What Moshe Rabbeinu was telling them about the Mishkan, they didn't hear this from Hashem. They only know that Moshe Rabbeinu was told, when he was on Har Sinai, he was there 40 days, that's when Hashem told him, build for me a Mishkan. So it's two different types of tzivuyim. That's why it's divided. It says, Vayomer, this is one category of a tzivui. Another time, Vayomer, it's a second category of a tzivui. And he, Moshe Rabbeinu, afterwards transmits it and is mitzavah to the Bnei Yisrael. V'lechein liyosim beis sugim chilkam lebeis Amirah. V'al pi anal muvan lama higdem Moshe tzivui v'Aseres Shabbos litzivui melechas hamishkan. Hagam shatzivui al Shabbos hu prat ba'oifim melechas hamishkan. And we said that when you have a detail in something, you have a t'nai in something, you have a condition in something. So first you say the thing itself, then you tell me the t'nai, then you tell me the condition. Ki noisev al shezeu aseder ech shesham atzivuyim epi HaKadosh Baruch Hu derezeu atzivui al Shabbos shesham kvar b'Aseres Hadibros kanal. First of all, if we're talking about how the Yidden heard about this, they heard first Shabbos on Har Sinai. And then they heard from Moshe Rabbeinu about the building of the Mishkan. So in addition to that's going in order. But Aideza Ramaz ala Maila v'chashivus hamiyuchedes b'Shabbos shu kodum b'Maila litzivui melechas hamishkan u'mitam chashivusei hameula einay nitchem mepnei melechas hamishkan. So by putting it first, that shows this is the important thing. The important thing is Shabbos, and then the next level, the next thing that we have to worry about is the Mishkan. And once we know the order of importance, now we can understand. Now I know why Shabbos is not nidche because of the building of the Mishkan. And here the Rebbe brings a very practical hayrah from this. Hayrah mikol zeh ba'avodas ha'adam. Im hiyost tzivui v'azharas isur malacha b'Shabbos kan. Hu rak prat b'tzivui de malachas hamishkan loimer she'einu doiches Shabbos. Like we said, that's what Rashi explains. Why this was placed over here. B'chol zeh also Moshe inyan ikri b'fnei atzmai v'yizhiram ba'amiram yuchedes b'fnei atzmai. He made it a separate statement.
He made it a separate address, a separate topic. ומשום זה חזר על הזרה שבאסרס הדיברס בו נצטוו מפי הקדוש ברוך הוא על עצם עניין שמירת שבס ולא כהציווי דפרשס כיסיסא שבו נאמר הציווי רק בקשר למלאכת המשכן. In Parshas Kisisa, where it says, Achas Shabsoisi Tishmairu, after talking about the Truma and Tetzaveh and Kisisa about the Melech Mishkan. So over there, when it talks about Achas Shabsoisi Tishmairu, over there it is a condition. It is a prat, it is a t'nai in the Malacha of the Mishkan. But over here, Moshe Rabbeinu made it a special thing. By putting it at the beginning, making its own Amirah, Moshe Rabbeinu pointed out that Shabbos is something that stands above the rest. V'yiseidim izu. B'shmos ha'kosav v'yakel Moshe v'goymer. Sheishes yom goymer v'rak achar kach. V'yoymer Moshe chu mi'itchem goymer mashma sheha'kolas kol adas b'nei Yisrael hoysa b'iker b'shvil azharas Shabbos. There's a lot of the Mefarshim speak about. Why over here does it speak about Vayakel Moshe? Obviously, different times Moshe Rabbeinu spoke to all the Yidden when he had to give them over the mitzvahs of the Torah. Why over here? So it comes out that the main reason for the gathering over here was the mitzvah of Shabbos. And I don't remember if the Mefarshim speak about this, but the Mishkan was not really something that everybody had to know all the details. The designers, the builders, they had to know all the details. For that, you didn't have to have Vayakel Eskol Adas B'nei Yisrael. But Shabbos, everybody had to know. Shabbos, everybody had to know the importance and how nothing of Shabbos is taken away to be able to build the Mishkan. You want to go bring your donation to the Mishkan, don't bring it on Shabbos. You want to build a Mishkan, don't build it on Shabbos. This was something, Vayakel is mainly because of the mitzvah of Shabbos. Rak achar kach, while he already gathered them about Shabbos, Amar lahem gamkin tzivui melechas hamishkan, sha'idei zeh yiyeh v'shachanti b'tzoicham through building the Mishkan, she'tishre Shechinah b'neihem, u'mizeh hayra ba'oifen v'goydla inyan de la'afrushim me'yisurim. There's an expression in Gemara separating from doing something that's prohibited. Gam kashuru osik b'inyanim achi nailim. ועד בעניין הכי עיקרי דאשרוס השכינה, שזהו עניין בניין המשכן. So one could think, I'm above the law. Why am I above the law now? I'm dealing with very special things. I'm dealing with holy things. I'm making a Mishkan for the Eibishter. I'm making a place where Hashem is going to be Shechinah down here. Don't drive me crazy about this din and that halach and this isur. I'm making a home for the Eibishter down here. Even before I get to that, tzarich ladas v'lizoyer ad k'tzei ha'achron me'maiseh ha'asur. Af shaydei maiseh zeh, lulei ha'isur shebezeh, efshir shetukdem ha'shros ha'shchina etzloi. If I will do this, I will have the Shechinah a day earlier. I'll have X amount of days earlier. If I gain all the Shabbosim that I'm going to be building the Mishkan. So we say, no. We need to know the priorities. Shabbos comes before everything.